הייתי רוצה להיות חייב לך את חייו. תגיד את השוב. לוסי! הייתי רוצה להיות חייב לך את חיי. אתה רוצה שאני אברח איתך? כן, כן, אבל אם אברח ביחד, קשה לשנינו להסתדר ביחד. ברגע שהם יפסיקו לחפש אותי, אני אקרא לך. איך אני יכולה לעזור לך? תביאי את הכוסבה, שאני בטח מתקן. לוסי, פרי אהבתנו, מה שאת מוצאת מתחת לליבך יאחד אותנו לנצח.